ערוץ 20, שידור חי, אנחנו כאן בשידור כדי אולי לחבק את המשפחות, את הסבים והסבתות, את ההורים שלי, וכמו שכמותם, שקצת לבד בתקופה הזו, שכולם רוצים להגן עליהם ולשמור עליהם, על הגוף שלהם. בינתיים הנשמה קצת עצובה, כי הם נורא לבד, ופחות מתראים עם הנכדים ועם הבנים, והמרחק הזה עם הזמן באמת הופך קשה, קשה, שעד כדי כבר שם טוב כבר שיהיה קורונה, אבל בוא כבר נתחבק, בוא נראה את הקטנצ'י, כבר הרבה זמן לא ראינו אותו, ואפשר להבין. אבל אנחנו ניתן לכם פה את האומנים, את השמחה, את השיחות, את הזומים האפשריים, כדי להביא אתכם ואת הנכדים עד עליכם ועד הבית שלכם, כדי לשמח אתכם ולהראות לכם גם את הצד הטוב של הקורונה, אם אפשר לומר ככה. ויש כנראה גם צד כזה. ועכשיו אני רוצה לדבר אל אחד שהוא גם כן יכול לראות צדדים יפים של הקורונה, כי הוא חבר שלי, ידידיה מאיר, מה שלומך? שלום עודד. תשמע, אני רוצה להסליק אותך ברמה האישית, ואתה לא מספיק, אתה עסוק, אתה עברת דירה, אתה לא מספיק לחזור עליי, וזה כבר נמאס לי, אז אני אמרתי, טוב, אם אתה לא רוצה שיחה בארבע עיניים, דבר בשיחה שעוד כמה עיניים רואות ומקשיבות. זה פורמט מעניין. כן. האמת היא שלא רק עברתי דירה אחת, אלא שלוש דירות בתוך שבועיים וחצי. דעתי זה סי גינס, אתה יכול לעלות את זה לסי גינס. שאחת מהם בארצות הברית. אולי תעלה לסי גינס, אין כזה אחד בעולם לדעתי עד היום, שעבר שלוש דירות בשבועיים וחצי. שמע, אני רוצה לדבר. אני אגב עם אותה חולצה שלושה שבועות, אתה שם לב? לא מריחים, לא מריחים. אני מגזים, אני מגזים. אני רוצה להגיד לך שאנחנו חברים, ואני כבר הרבה זמן רוצה להגיד לך כחבר עליך ועל משפחתך, וראיתי גם את הכבוד, כולנו ראינו את הכתבה עליכם, על הסדרה שעשה לו חיים אתגר בערוץ 12, למרות זה לא היה בערוץ 20, אבל ראינו, ואני רוצה לספר לך משהו אישי. איך התחלתי? איך יש לי כיפה? איך התחלתי את כל הסיפור הזה עם עדן בתהליך הקרבה לתורה המצוות? זה קרה כשהגענו פעם ראשונה להרצאה, גם שומעים אותה בדיסק, של הרב יובל לוקן אשרוף, שזאת הרצאה שהיא כמו אב טיפוס של כל ההרצאות, שהיא ההרצאה הכי, הכי מפורסמת שלו, שמדברת על איש ואישה על פי סוד הקבלה, על הקבלה. כאילו, איש ואישה על פי הקבלה. מה זה איש ואישה? איך גבר ואיך אישה צריכים להיות ביחד? זה כמו תקנון כזה. ואמרת לו אחרי ההרצאה, כבוד הרב, אף אחד, אף גבר בעולם, אף איש בעולם, לא יכול להתנהג ככה, כי זה קצת מוגזם בדור שלנו. ואז מצאתי אחד כזה, שהוא לא מתנהג ככה, הוא התקנון של זה, הוא המציא את התקנון כנראה, וזה אתה. אתה קנית את ליבי כאיש המשפיע ביותר, אני? והזוגי ביותר שפגשתי מחיי. אומר לך את האמת, תסביר לי איך אתה עושה את זה, ומה קורה פה? למה, איפה, אתה תסביר לי, זה מתיחה כאילו? לא, זו מתיחה, אני רואה אותך, לא יודע, אומר לי שתך, את צריכה ללכת להרצאה, אני אשאר בבית. יש לך ארבע הרצאות ביום, אני כאן עם הילדים, אני הנהג שלך, אני עורך אותך, אני מצלם אותך, אני עזר כנגדך ברמה הטוטלית, אין המקצועית, אין האישית, אין המשפחתית. אותי זה ריגש. טוב, אז אתה מדבר, אני אגיד לך כמה דברים, קודם כל, זה בטלוויזיה, זה בתקשורת. לא מזמן מישהי שלחה לנו מכתב לתוכנית שלנו בגלי צהל, שהיא עכשיו הגיעה לפרקה, והמודל של הזוגיות שהיא רוצה, זה כמו מה שהיא רואה אצלנו בתוכנית בגלי צהל. נכון. ברשותך סיוון, תרשי לי לומר משפט, ידידיה, עכשיו אמרנו לה, את מוזמנת לבוא דקה לפני תחילת השידור, ונראה אם תרצי את הזוגיות הזאת. אבל מעבר לזה, מה שראית בטלוויזיה זה אולי היחסים היותר מקצועיים, כלומר, ובאמת בעניין הזה, אני חושב שכל אחד צריך לאפשר לבן הזוג שלו להתקדם איפה שהוא טוב, לא להתחרות. האמת היא שהכלל הכי גדול הוא שאין כללים. נכון. כלומר, כל אחד עם הזוגיות שמתאימה לו ועם ההתנהלות. מה שאתה ראית בסרט זה שיש את האישה שהיא מרצה במקרה שלנו, ויש את הגבר שהוא כותב תורים, ובלילה הוא לוקח את אשתו לתת הרצאות או לשמור על הילדים. אני לא חושב שאני מופת לזוגיות. זה החלטה בינינו איך לנהל ביחד את הקריירה. הבנתי, אבל... סליחה אם הרסתי לך. לא, לא הרסת לי, כי אני מכיר אותך גם אופן אישי, ואני לא חושב שזה... זאת אומרת, אני יודע שאתה מצטנע עכשיו, אבל זה כן קיים, זה הדדי כמובן, כי אני מאמין שזה בא לכל הכיוונים. אבל יש משהו, כבר הרבה שנים, בחברות שלכם, שהוא מרגש אותי, ואני לך עוד דוגמה אישית.
למה אני כל כך מתרגש ממנה? ואתה מכיר גם את הדוגמה הזאת. שפעם התראיינתי אצל סיוון, לפני הרבה שנים, עוד הייתי בתחילת דרכי היציאה מארון הקודש, הייתה עוד חדשה אז, וזה היה תוכנית על שבועות, וסיפרתי איזה משהו בתוכנית, זה היה בצהריים, היא הוקלטה לקראת שבועות. יצאתי ממנה בשתיים, בארבע איכשהו פגשתי אותך, אני חושב במודעות או בערב, זה היה ממש כמה דקות אחרי שכבר התראיינתי אצלה באולפני הרצליה, ופגשתי אותך בתל אביב. ואתה ציטטת לי את כל מה שאמרתי שעתיים קודם. אמרתי, איך הספקת לקבל את כל מה, מה זה האחד הזה, שהוא כל כך אחד, כי אני יכול לראות את אשתי בסוף הלילה, וגם לשכוח לספר לה המון דברים חשובים, ואחרי שבוע להיזכר במה לא סיפרתי לה. ויש איזה משהו כל כך צמוד, שהוא באמת מרשים. תשמע, מאז השבע ברכות שלנו, לא שמעתי כאלה פרגונים, אתה יודע, שמשבחים את החתן שלנו ואת הקלה שלנו. אז עודד, אתה מגזים כדרכך, אבל באמת ביחסי העבודה שלנו, שאנחנו עובדים באותו מקצוע, זה מין מערכת כזאת שאנחנו מייצרים ביחד את החומרים ואחד מייעץ לשני. אבל אני לא חושב שמישהו יכול ללמוד מזה. יכול להיות שיבוא מישהו אחר ויגיד, ההפך, זה רע, זה גרוע. אם אתם מחברים, מביאים את העבודה הביתה, זה הכי גרוע לזוגיות ולשלום בית. הכלל באמת הוא שאין כללים. כל אחד מה שמתאים לו ונכון לו. כמובן במסגרת התורה, ההלכה, המוסר. אני מדבר רק על כמה לשתף, כמה להיות מעורב. אני מכיר כותבי תורים ש... כמוני, נגיד שאשתי ברגע זה עכשיו עוברת על הטור שלי ומתקנת ומשנה כל מילה, ויש כאלה שהבעל כותב טור, עיתונאי ואשתו נהנת לקרוא את זה בשבת בערב, אתה יודע. מכיר כאלה. אין כלל מובהק. מכיר כאלה. אני משדר פה כבר חודש בערוץ 20, אני חושב שעדן ראתה פריים מהתוכנית, אבל זה בסדר, אני לא נעלב. היא לא ראתה, היא כבר אמרה לי, היא לא ראתה. תגיד לי, ומה היית אומר על אישה שלא מבשלת, נגיד? זה לא סוד, למשל, סיוון לא מבשלת. אם כבר אתה משווה מה קורה בבית שלי, בבית שלך. זה בצד השני, עדן בבישול זה מעל המאה, אפילו לא מאה, זה יותר ממאה. זה באמת, לזכותה יאמר. זה אני גם יכול להעיד כחבר. אבל האמת, אם אתה שואל אותי למשל, אם היו מציעים לי את סיוון כשידוך, אם לא הקדוש ברוך הוא היה שדכן בעצמו, וזה סיפור בפני עצמו, אבל היו אומרים לי, אתה רוצה להיפגש עם מישהי שלא מבשלת. אני לא הייתי בכלל ניגש לזה, כאילו מה, אישה שלא מבשלת, אבל בדיעבד אני פמיניסט נסיבתי, כלומר לאור הנסיבות, אני פמיניסט, אני מבין שזה מה שנכון לסיוון, זה מה שנכון לי, אז בסדר, אז נקנה אוכל מוכן במקומות מסוימים, או האמת שעם ההרצאות שלה בשבתות אנחנו בעיקר מתארחים, בטח בשנה האחרונה בארצות הברית, אבל כל אחד והבית שלו. אני מבין את זה, אתה, איך אומרת, מתוך הנסיבות אתה מתנהל נכון, אבל עדיין זה משפיע טוב. כשאנשים כמוני וכשכמותי רואים את זה, יש משהו שנותן להם איזשהו זיק של תקווה בקטע שאפשר גם אחרת, אפשר גם לפרגן, לעזור, לזרום נכון, ויצא מזה משהו נורא זוגי, גם, לא רק אני אומר את זה, גם עדן ראתה איתי את זה, ראינו את זה פעמיים, ואמרה, זה הרגשה שרואים פה משפחה. ואם תרצו או לא תרצו, אם זה בכוונה או לא בכוונה, אם התכוונתם או לא התכוונתם, התוצאה הייתה טובה. לטעמי, לפחות לטעמי. עכשיו, בקשר לקורונה... טוב, אז תודה רבה לך. אגב, רק שתדע שיש תוכניות ורעיונות שאני נורא רוצה לראות עם סיוון ואין לה זמן. ואתה מספר לי שראית עם עדן פעמיים את התוכנית. ראיתי את זה, לא, את הראשון ראיתי... איזו זוגיות. אז ראיתי את הראשון לבד, ואז היא אומרת לי, איך ראית את זה לבד בלעדיי? אתה רואה? אתה לא קורא, זה לא קורה אצל עדן וסיוון. אמרת, אתה צודקת, את צודקת, הטעות, אני אראה איתך את זה עוד פעם, ואז יש לנו ביחד כדי לתקן את העוולה שעשיתי. ואז ראינו ביחד, ואז כבר למדתי את זה בעל פה. אבל עוד שאלה חשובה, האחרונה שאנחנו עושים פה הרבה, היא לא קשורה כבר לזוגיות, היא רק לעניין של הקורונה. אני יודע שהרבה כועסים על התקופה, קשה להם ובצדק, אנחנו גם מופיעים, וזה משפיע על כולנו, ואנחנו בתוכנית הזאת, יש לנו איזה מין אג'נדה, לחפש לראות, כמו שאתה מכיר אותי, את הטוב בכל דבר, גם בדברים שהם זועקים, דברים נוראים. ופה, עם כל הכאב, והפחד של הבריאות, והפחד של הפרנסה, והכל ברור ומובן, מה לדעתך בכל זאת מביא לנו עונג מהקורונה הזאת? תראה, דווקא אולי הפחד, מרוב שהמצב הוא מדאיג, ואנחנו לא יודעים מה ילד יום, ואנחנו חווינו את זה בארצות הברית, שכל יום התעוררנו ואמרנו, מחר נבוא לארץ, אולי נשאר, מה נכון, מה לא נכון, אתה מבין שלא אתה מנהל את העולם. אני חושב שהיום, מישהו אמר לי דבר יפה, ראיתי שבשבוע שעבר הרחת בתוכנית שלך את הרב מיכי יוספי. נכון, נכון? נכון, נכון.
הוא ככה איש מאוד רוחני, רבי נחמן, מחובר לאמונה, נכון? נכון. אתה מסכים איתי עם ה... הוא הרשים אותי מאוד. אז מישהו אמר לי שהאנושות כולה נמצאת עכשיו במין סדנה כזאת של מיכי יוספי. להרפות, להבין שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. ואתה רואה אנשים הכי בורגנים, הכי מתוקתקים, שיש להם את החופשה מוזמנת. כבר ראינו בארצות הברית אנשים שחופשת החורף שלהם, בעוד שנה הם כבר יודעים איפה הם יהיו. ופתאום אתה לא יודע איפה תהיה בליל הסדר, או איפה תהיה בשבוע הבא. וזה כל כך מטלטל שיש בזה משהו כבר מרגיע, שאתה מבין שזה לא באחריותך. ממש. איך זה לך? אתה אדם מתוכנן, אני מכיר אותך. אתה אדם שכן יש לו, אתה מאוד אוהב, אתה כן מסודר, אתה כן יודע איפה אתה תהיה. אתם אנשים, גם סיוון כזאת. לכם זה ברוך גדול, כי אתם לא כאלה שנטי בנטי שהולכים לים ובוא נראה מה ילד יום. אז אולי קצת לעדן זה יותר מתאים מהתקופה הזאת, לכם פחות. נכון, לומדים אבל לחיות בתקופה הזאת. תראה, פתאום שמים אותנו עם הילדים בתוך הבית, לא יוצאים להרצאות. נסענו לשנה בשליחות המזרחי, שכל המטרה שלה זה הרצאות והרצאות והרצאות של סיוון, ופתאום, טוב, זה הפך לזום, רוב הזמן היא בזום, היא לא... כן. אבל פתאום נמצאים עם הילדים בבית, זה אתגרים אחרים, ואני חושב שגם... בסופו של דבר, אני מקווה, גודלים מהתהליך הזה. נהיים יותר משפחתיים, יותר פנימיים. ממש. זה לא רע. זה לא רע, אתה אומר. אבל חייב שזה ייגמר מתישהו, שלא יהיה יותר מדי גם. אתה יודע, גם צריך לשמור על המידה. שלא יתפוצץ מרוב אהבה כזאת. נכון, נכון. זה בינתיים בגבולות הסביר. מה התכנון כרגע? אבל נקווה ש... מה בקרוב? אתם ממשיכים... אתם בארץ? זהו? כרגע ארצות הברית? אז זהו, אנחנו סיימנו... סיימנו את הבידוד שלנו בערב שביעי של פסח, ויצאנו ככה מהשער של הבית שהיינו בו במושב בית חלקייה באזור נחל סורק, ועשינו ממש, אמרנו ביחד מזמור לתודה שלא נדבקנו בטיסה, תחשוב, היינו בטיסה מארצות הברית, זה די מסוכן, והיה רגע שחגיגי כזה שעברנו את מפתן השער החוצה, וממש ככה רקדתי עם הילדים, ואז מיד מישהו אמר לי, חבר ששלחתי לו בוואטסאפ את התמונה שלנו יוצאים, הוא אמר, יפה, מרגש, כנסו מהר פנימה. בעצם אין הבדל גדול אם אתה בבידוד או שאתה... בסגר. אז זהו, עכשיו עברנו דירה, היום אנחנו נמצאים, עכשיו אני מדבר איתך ממושב נחלים. וואו. יש לנו בית בירושלים, מתי חוזרים זה לא ברור. אבל גם נחמד להיות דייר חדש בכל מקום. פתאום אנשים מגיעים, דופקים לנו בדלת, מניחים איזה עוגיות ככה ובורחים... זה מעניין להיות תייר ודייר חדש בכל מקום. יש בזה גם משהו חיובי. אבל חשבתי על דבר האחרון, שעכשיו, בגלל שאי אפשר להתארח, ואי אפשר לנסוע ואין הרצאות, אז סיוון צריכה לבשל. זה נכון, גם את זה היא מתחילה ללמוד בימים אלה. לדעתי, כשהיא תדע ממש לבשל, הקורונה תסתיים, זהו. אולי כל זה קרה כדי שסיוון תלמד לבשל, ואז בגלל זה אנחנו כולנו, בעצם המצב הזה, כל זה קרה כדי... שהיא תלמד, חבל שזה כאילו, צריכה לעשות את זה מהר, שאני כבר יכולה לסיים את זה ולרצת החוצה. אני אוהב אותך ואותכם, מאחל לך חג שמח, חג יום עצמאות שמח, שתכף יגיע בקרוב, וסוף סוף אתה בארץ, וכל זה קרה כדי שתגיע לארץ, וזה אולי בסוף יצא מאז מתוק. תודה רבה עודד, וכמו שאתה תמיד מסיים, זה לא נקרא פגישה, זה לא נחשב ביקור, ואם אתם רוצים אוכל טוב, שבת, לא אכפתי על החוקים, אני אמצא, אני אדבר עם ביבי, תבואו לזה אצלנו, אנחנו לא אוכלים. אז בעזרת השם, שיגיעו הימים, באמת שנוכל להיפגש שוב ולאכול ביחד, לפי כל הכללים. לפי כל הכללים, ברור, חייבים את הכללים. תודה רבה לך מעומק הלב, תודה יקירי, תודה רבה, ונתראה בקרוב בעזרת השם. להתראות, תודה רבה. טוב, מזוג לזוג, אתם, יש לי גם פה זוג. שלום, שלום. נכון, אנחנו עם... עם מנשה וטל קושניר. נכון. יש לכם קשר לקושניר? יש לי קושניר אחר שעומד מאחורי, סבא שלי הוא מפרשור מאוד מפורסם בברית. שקשור לאבי קושניר? לא. לא. קושניר אחר. יש מלא קושנירים בעולם. יש מלא קושניר. יפה. מה שלומכם? מצוין. תספרו קצת על עצמכם, למה באתם כזוג ומה אתם עושים בחיים? אולי תתחיל אתה. טוב, אני אספר באמת על עצמי. אני מוזיקאי, אני ראפר, אני די-ג'יי, זמר. יוצר כבר במתכונת הזאת משהו כמו 5 שנים. וטל בעצם היא גם מנהלת, מנהלת שלי, וגם היא בעצם יוצרת את כל התוכן הוויזואלי של הפרויקט שלי, שנקרא מני. השם הקודם שלי הוא סימפלייטור פשוט, עכשיו אנחנו שינינו קצת פאזה, כאילו זה יותר הלך לעולם ההיפ-הופ,
בעצם טל פשוט בימאית של כל הקליפים וכל התוכן הוויזואלי מיוצר על ידה. כל ערוץ היוטיוב שלנו, כל האינסטגרם, כל התמונות, כל הוויז'ואלס. וזהו, אנחנו יוצרים ביחד. בעצם כל הפרויקט מיוצר ביחד, זה קונספט אודיו ווידאו שהולכים כל הזמן. בימים רגילים, מה קורה? אתה, מה, איך זה, איך נראה היום? עד, עד, עד שהגיע הקורונה לחיינו, מה, מה, איך נראה היום אצלכם, בחיים? לפעמים אנחנו בבית, כמו כל האנשים בתעשייה, ולפעמים יש ימים שיוצאים ב-4 בבוקר וחוזרים ב-12 בלילה, בהפקות, בצילומים. וחיים מגניבים, הילדים גם מתרגלים לזה. ילדים גם שותפים לפרויקט הרבה פעמים, נגיד אם זה משהו שהוא קרוב לבית, אז הרבה פעמים הרפלקטורים זה הילדים שלנו מחזיקים, וכאילו, ורעיונות הרבה פעמים זה מגיע מציורים שלהם, וזה ממש... כן, בקליפ האחרון שעשה מני תירגע, זה אחד השיר הבת שלי פרה אותי, כאילו, ילדה בת 11, עכשיו בת 12, בת מצווה כבר, אבל היא פרה אותי, כאילו, נגיד, לקליפ, אני מאוד מאופר שם. ובעצם זו יצירה משותפת של כל ה... בעיקר שלנו, אבל גם כל המשפחה, כאילו, והבן שלי יוצר איתי ביטים ביחד בסטודיו, כאילו. אומר, אבא, אבא, שים את הסנר הזה, כזה, שמעתי את זה. איפה אתם גרים? אנחנו גרים ביישוב איתמר, בגבעות של איתמר. תשמע, עד עכשיו הכל היה עוד נורמלי כזה. די-ג'יי, מסיים מוזיקה, בלג, הכל כזה, רואים אותך, מגניב. פתאום עכשיו הבאת פה טוויסט בעלילה. כן, קיצור, אנחנו כמה, אנחנו 13 שנים גרים, מאז שהתחתנו בעצם. באיתמר? כן, כן, כן. אנחנו, טל ממש גדלה שם כילדה, אבל אני פשוט... זה יישוב יהודי מאוד מיוחד, אני אקרא לזה, שקצת שונה מהאווירה שאתם מייצרים, לא? נכון, אנחנו אוף מוזר, אבל אני אגיד לך משהו, באמת איתמר... קשה להם לאכול אותנו בהתחלה קצת. באמת גם איתמר הוא מאוד שונה, אין שם איזשהו קו ברור משותף, כל אחד שם קצת בסרט שלו, המון חקלאים, המון אנשים כאלה שיוצרים איזה משהו משלהם. יש עוד זוג באיתמר שהוא... מוזיקאי? יש מוזיקאים, פחות מוזיקאים שמשווקים את המוזיקה יותר לעצמם, כאילו, שמקליטים משהו בבית. די-ג'יים יש כמה, כאילו, אבל עוד פעם, זה יותר... אנחנו פשוט באמת מסתערים על העולם, כאילו, זה... כן. רוצים שזה יהיה משהו גדול, כאילו, ושזה יגיע לכל מקום כמה שיותר. ספרי קצת, את גדלת שם, נכון? אני לא מדברת כי אני מתרגשת נורא, בדרך כלל אני בצד השני של המצלמה. הגיע הזמן שתצאי החוצה. אני לא נושמת. זה בסדר. ומה הייתה השאלה שכחתי? את גדלת באיתמר. כן, בגיל 12 הגעתי לשם, עברנו לשם בשנת 2000, חודש לפני תחילת האינטיפאדה. אז ההורים שלכם באג'נדה מסוימת, לא באיזה... זה מישהו הולך שם, הוא הולך לאיזושהי ייעוד, משימה, הוא לא בא שם לאיזה... זה היה ככה, זה מאוד השתנה, נגיד אצלנו באופן, במשפחה שלנו זה מאוד השתנה. אני הגעתי עם ייעוד והבנתי שכאילו הייעוד שלי כבר איפה הוא ואיפה אני, כאילו אני פשוט, אתה יודע, חי לי בארץ ישראל, לא שייך לשום מגזר. מסכימה? אני לא חיה, אני לא ברעיון הציוני, כאילו ההתיישבותי הרגיל, זה לא העניין. אנחנו חיים בשומרון כי אנחנו אוהבים את המקום. זה יותר אישי כזה, כן, זה יותר חיבור אישי של כאילו, גם לארץ, כאילו, כארץ, כאדמה, וגם, אתה יודע, איפה שטוב לך, אתה מוצא את המקום שלך. אני מרגיש שעל הארץ זה על השפיץ של הארץ, זה המקום שלי. איך זה מתבטא בתוך האמנות שלכם? או, זה... בקליפים מלא נופים. באמת רואים את כל האזור שלנו, רואים הרבה. ואתה יודע, הטבע מאוד מדבר עלינו. אני גם, אני יליד סנט פטרבורג, גדלתי ממש בעיר מאוד מאוד מהודרת. אבל כל שנה ההורים שלי לוקחים אותי לחודשיים בכפר, אז חיפשתי פה בארץ ישראל משהו כפרי כזה, שאתה יודע, שידבר גם לצד הזה שלי. ומצאתי. וזה ממש... אז זה מתאים. מאוד מתאים, כן. אנחנו גם כל הזמן בעיר. אבל בכלל תוכן, תוכן תודעתית, אנחנו... יש פה אמונה, יש פה תוכן, מה זה אומר? אז לא יכול לראה, זה לא יכול לנתק את זה מה... זה, אני לא... בדיוק דיברנו על זה בנסיעה. ש... בכבוד. בבקשה, את יכולת גם... אני מרשה לך לדבר. מותר פה לנשים לדבר. כן, אה? כן. אז בדיוק דיברנו על זה בנסיעה, שהטבע של העולם זה לחזור כל הזמן לתור. זה מושג כזה של מהקבלה, אני לא יודעת איפה שמעתי את זה אפילו. שהכל... אבל... הוא בנוי בשביל... כאילו... כזה כול מנסה להישבר כל... אתה לא נותן לי לדבר. סליחה. תרגע. כן. וואו, איזה זוגיות יפה. אז בעצם, כאילו, גם הקורונה, שכולנו בצער וזה, והתפקיד שלנו כבני אדם זה בעצם ליצור ולבנות, וכאילו לעשות את העולם יותר טוב, ובעצם, נגיד אני עכשיו קורונה וזה, אז יחסית אני מובטלת, אז אנחנו עובדים המון עם הילדים בגינה, ושלוטלים ירקות, וכאילו, ותולשים את כל הקוצים. ובעצם במעשה אנחנו הופכים את הקוצים לצמיחה ולפירות, כאילו שבירקות שנוכל להכין מהם סלט. אז זה כאילו זה חלק מהיצירה שלי בכל אופן, שאני מרגישה שזה משהו שניתן לי, אם אני רוצה בזה ואם אני לא רוצה בזה.
וזה הדרך שלי להשפיע על העולם ולתת את ה... את ה... את הח... לא יודעת, את מה שאני מרגישה, זה... מבחינתי אומנות זה... אוי, אני נוגעת במיקרופון. מבחינתי אומנות זה רק רגש. זה... זה... כאילו להוציא לפועל את מה שיש לנו בדמיון. זה כאילו... איך הזוגיות עם כל זה שאתם עובדים יחד? זה לעבוד ביחד זה הרבה זוגיות, זה הרבה להיות ביחד כל הזמן. זהו, בדיוק עכשיו ברעיון, יגיד גם בעיר רמה. אפרופו, יגיד וסיוון, אז איך זה קורה? באמת אנחנו יוצרים ביחד המון, כאילו גם נגיד כל מיקס שאני... טל ראשונה ששומעת אותו. לא, אבל אתם הרבה ביחד, פיזית, טכנית, כל היום ביחד. הוא גם רבים. לא, כמובן, כמו כל זוג יש לנו ויכוחים, זה לא ש... כאילו הכל, אבל זה חלק מהתהליך, אנחנו מבררים, אנחנו מנסים לעשות את זה יותר טוב כל הזמן, וזה גם קורה באמת, אז אנחנו לא באותו מקום שהיינו לפני 13 שנה. התקדמנו, ברור, זה... יש גם ילדים, משפחה? יש לנו 4 ילדים. 4 ילדים, וואו. כן, כן, ואני חושב שגם זוגיות הרבה יותר טובה אחרי שאני, כאילו אתה מבין אותה יותר, ואתה נזהר יותר מלא להגיע למקומות שיכולים ליצור איזשהו מתח, נכון? כאילו לומדים אחד את השני ולומדים, כאילו, גם ביצירה משותפת וגם בחיים. אני לא חושב שהייתי יכול ליצור בצורה אחרת בכלל. אני צריך את הגיבוי הזה ביחד עם טל, ואני חושב שגם טל צריכה אותי, כי אני עובד בפרויקט שלה. ממש. אז זה טוב לעבוד ביחד בזוגיות? לא מתאים לכל אחד. לכם זה מתאים? כן. כן, לך זה משמעית. ברוך. אנחנו רואים תמונות של טל צילמה בהופעות שלכם? כן, זהו, אני... זה הופעות של כל מיני אומנים. זה מעשה טוב, כאילו, לפני שאני למדתי צילום, ומנשה רק התחיל וזה, המון אומנים, יש להם את הקושי הרבה פעמים לשלם לצלמים, שיהיה להם חומרים של יחד, ושיהיה להם כל מיני דברים לשיווק, וזה מנה שאצלנו בערים. הוא באמת באוויר, זה לא... אני באמת קפצתי על הגג, כן. זה אברהם טל דרך אגב. כן, זה שיתפתי פה. זה ההופעה שהיה בשומרון. אז אני לא מדברת על אברהם טל, אני מדברת על אומנים שהם יותר של שוליים, אז הרבה פעמים מנה שמופיע במקביל לעוד אומנים, אז אני אוהבת... לצלם גם אותם, למרות שהם לא שילמו לי על זה, ולשלוח להם תמונות מאוד פורטרטים, שגם אני מאוד אוהבת את זה ומתחברת, וגם כדי לעזור, זה הצד הקטן האישי שלי, כדי קצת לעזור לאנשים להתקדם ביצירה שלהם. תצלמי אותי אחרי זה, בסדר? בכיף, לא הבאתי את המצלמה. באמת, באמת אני חייב להגיד שמה שתקע אותי בתחילת הפרויקט, שטל עוד הייתה בלימודים ועוד לא היינו את הציוד הדרוש, זה שלא היה לי שום תוכן ויזואלי לפרויקט שלי, תראה לנו משהו. מה תעשה, צילום מטלפון? כאילו אפשר, אבל... ובאמת זה קפץ 1,000 מדרגות כן. ברגע שהתחלנו לתעד את עצמנו כן. ולעשות את הדברים האלה. ואומנים אחרים זה פשוט מתנה, אתה יודע, כל פעם שאני מצולם, אז עוד אנשים מצולמים ביחד איתי וזה... זה עובד. יש לך קשר עם איזה אמן יהודי מרוסיה? יש לי קשר עם פנחס סטרינמן, אמן יהודי מקייב. מה, ספר עליו? הוא מדהים, הוא אמן רגעי חסידי, חבדניק. הוא שליח חבד, אני חושב, שם באחד מהשליחים. ואנחנו יוצרים דרך האינטרנט הרבה, הוא שולח לי כל מיני... דבר ראשון, אנחנו כל הזמן שולחים לי ביקורת אחד אצל השני חומרים. הוא שולח לי ביטים, שולח לי מילים, טקסטים. אני שולח לו, אנחנו כל הזמן בתחלופת וואטסאפים כזאת. וזה טרק שני שלנו ביחד. פעם עשיתי לו מוזיקה והוא שר על זה, ועכשיו עשינו ביחד ממש שיר. זה יצא לפני חצי שנה בערך, משהו כזה. ובדרך חזור שלי מאומן, צילמנו גם את הקליפ במצלמה כזאת, מצלמת כף יד כזאת, עם נופים של קייב, פודול. שכונה מאוד עתיקה בקייב, ושפת נהר דניפר, ו... ממש, הנה, בוא נראה... ממש רואים שם גם את ה... רואים את הרחוב של קייב, איך שוב. בוא נראה קצת זה, זה נראה נחמד מאוד. כן, זה... סנובי, סנובי. פבליקуйте то ещё время молитвы. Очень хочется как-то избежать пореза бритвы. Утреннее в 7, вечернее в 6, 6.45. Собираем 10 евреев, прокумекаем с Богом опять. Они... И авти эвен, эти краски вкры, Розисим на фуалай, ма атахли ич витами. И авти эвен, эти краски вкры, Дворовен бокерки и лешкер. לשקר, אחי. מה? אתה אכלי אי. מקסים, מקסים, נהדר. ממש יפה. כל הכבוד לכם. חבר'ה, את חייבת לצלומים, אתה חייבת למוזיקה, היום אנחנו בכל זאת, פעמים אחר כך. תזמין אותנו שוב. מה זה נזמין אתכם? זה לא נחשב ביקור, כמו שאידי אמרה. זה לא נחשב ביקור בכלל. וואי, וואי, וואי. עכשיו אני רוצה, גם יחד איתכם, לדבר עם גם זמרת, יש פה עוד זמרת. שתי זמרות אפילו. אחת סבתא אסתר פישר, שהיא זמרת, וגם תראה מבט שלה, שרה שפילמן, שלום אסתר, מה שלומך? ברוך השם. יש פה המון נכדים, אסתר יש לך המון נכדים, ויש לך גם בת מקסימה באמצע.
זכית בגדול. ספרי, מי הנכדים האלה, תציג לי אותם סבתא, ואיפה הם נמצאים, ואחרי זה גם נדבר עם הבת. כן. אז הנכדים עכשיו שאתם רואים במעלה אדומים, הבכורה היא נשמה. שלום. נכון, שלום. אחר כך יעקב, אחר כך אריאלה, נחשון, סופיה, ואחרון אחרון חביב, אליה. שנמצא עם אבא מאחורה, נכון? כן, ואבא מאחורה. נכון. יש לי עוד נכדים. חוץ מנכדים האלה, יש לי עוד ארבעה נכדים שגרים ברעננה. אוי, אני גר ברעננה. אולי הם שכנים שלי. והם הראל, אלה, בועז ואור. מה המשפחה? כולם, ברוך השם, נכדים לתפארת. טוב. אסתר, סבתא אסתר, ספרי קצת על עצמך, בואי ספרי לנו קצת משהו שנכיר אותך, מה את עושה לפני שהתחילה הקורונה, מה מקצועך? לפני שהגיעה הקורונה, אני חייתי בלונדון, והגעתי לכאן במטרה לבלות את חג הפסח עם ילדיי וכל נכדיי. הרצה הגורל שמרגע שרגלי דרכה בארץ הזאת, בארץ הקודש, הייתי צריכה להיות בהתחלה רק שבועיים בבידוד לאחר טיסה, ובתום השבועיים, לשמחתי, לא קיבלתי את הנגיף בזמן הטיסה, העריכו לי את הבידוד. כן. ועד היום הזה אני נמצאת לגמרי לבד, בדירתי בתל אביב, והקשר עם הנכדים זה רק על ידי זום או שיחות בטלפון, בוואטסאפ, אבל עדיין לא חיבקתי אותם לצערי. אבל החיבוק הוא רוחני, זה בטוח. כן. ביתך היא גם זמרת, שרה, נכון? שרה שפילמן, את זמרת בעצמך, נכון? שרה, אני זמרת. כל המשפחה שלנו מוזיקאים, גם אמא שלי הייתה זמרת, גם אבא שלי, זכרונו לברכה, וגם אנחנו כולם מתאמנים ביחד, מנגנים עכשיו, אין אפשרות ככה להתאמן ולהשקיע במקצוע שלי כל כך, אבל אנחנו שמים מוזיקה, שרים ביחד, יש לי כמה דקות פה ושם לכתוב מילים, רוב הזמן שלנו יחד, מבלים, אנחנו מבשלים, מנקים ביחד, לומדים, מדהים. הומסקולינג. הנה, אני רואה תמונות של סבתא, של כל המשפחה ביחד, בטח בתקופה אחרת, לא מעכשיו מהקורונה, אבל רואים פה את כולם ביחד. ילדים, אתם מתגעגעים לסבתא? מאוד. אנחנו מחכים כבר לעשות את המסיבה עם גלי ומוזיקה, וואו. איך אתם, כל יום אתם מדברים את הדרך הזום, זה הדרך שלכם לחבר את הקשר, לשמור עליו? זום? כל לילה סיפור לפני השנה בזום? סבתא? לא. סבתא, תשאר להם שירים? אתה שואל אותי, סליחה. סבתא, תשאר להם שירים? אנחנו לא כל יום בזום. לא כל יום בזום, לפעמים השעות של הילדים הם לא בדיוק אותם שעות, אבל לפני סדר פסח היינו בזום ביחד, אחרי זה כל אחד ערך את הסדר שלו, אני את שלי, בעזרת הטלוויזיה גם כן, בני סידר לי בתחנה 98, היה בני לאו שהוא ערך את הסדר, ואני ביחד הקשבתי, וכך העברנו את ליל הסדר. יפה. את שרה להם שירים, סבתא? אני שרה, כשהם היו קטנים, כל הזמן שרתי להם שירים, שירים ישראליים, שהיו עוד כשאני הייתי ילדה, שרנו אותם. למשל, גינה. גינה לי, גינה לי, גינה לי, חביבה. כל השירים הם עדיין, היום זה שירים קלאסיים. נכון. כן. נעמי שמר. נעמי שמר. בוודאי. יש לנו את הספרים של נעמי שמר, שכתבה בתוך הספרים.
המוסיקה בכלל היא חלק גדול מחיינו. אפשר לי, ושרה הייתה מצטרפת אליך בשירה, כי גם מכירה את השירים בעצמה, נכון? בוודאי, כן, כי כשהילדים היו קטנים, הייתי שר להם את השירים בעברית, אפילו כשחיינו בלונדון, אני שרתי להם בעברית. אז אני יכול לשמוע דוגמית קטנה של, של, של שיר כזה, שאת שרה להם, ושרה תצטרף, איך זה היה פעם או עכשיו, עם איזה שיר של נעמי שמר, או משהו קטן לקראת יום העצמאות? נעמי שמר. סתם דוגמה, את יכולה גם שיר אחר. אוקיי. אני נעמי שמר, אז אני צריכה לזכור את המילים. אסתר, שיר שאת מכירה, לא נעמי שמר, מה שאת רוצה. כל שיר שבעולם. אני אשיר לך שיר? כן. שהייתי שר על הילדים, אולי מהשירים, שירי הילדים כשאני הייתי ילדה. אוקיי. גינה לי, גינה לי, גינה לי חביבה, כל פרח בפורח, כל צמח בצומח, גינה לי, גינה לי, גינה לי חביבה. בראבו, סבתא אסתר, בראבו. עכשיו, עכשיו ניתן לך קונטרה עם שרה. שרה רוצה להחזיר לך שיר. כמו שירים רבים מאוד. אתם זוכרים את השיר של השעון המתקתק, למשל, שהייתי שרה להם? בראש מגדל גבוה, שיר יפה. עומד שעון גדול, ובו אונה לשמוע איך הוא דופק בקול. עכשיו כולם. טיק טק. טיק טק. טיק טק. טיק טק. ביום וגם בליל. טיק טק. טיק טק. טק. יפה מאוד. טיק טק. כל הכבוד סבתא אסתר. את שרה יפה, את שרה מקסים. ושרה יש לך אמא מקסימה וילדים מקסימים ויש פה נכדים נהדרים. וגם בעלך שם מאחורה מאושר. כל הכבוד למשפחתיות, תמשיכו לשמור על סבתא, עכשיו שהיא בארץ ועלתה מאנגליה, צריך לדאוג שהיא תישאר בארץ הרבה שנים, שיהיה לה סיבות טובות להישאר כאן. תודה. תודה רבה לכם, הייתם נפלאים, עכשיו צריך קצת להתראות. תודה רבה לכם. ועכשיו חייבים קצת פרסומות, שנוכל שלנו כסף לדבר עם שאר האנשים בהמשך, קצת פרסומות ומיד חוזרים. חזרתם אלינו, ערוץ 20, שידור חי, אנחנו כאן מחבקים את המשפחות. שימו סיפור אמיתי. שהתחילה התוכנית מתחבר למשפחות, קולה של סבתא, זה התחיל ב-18 למרץ, תוכנית ראשונה. והזמנתי לכאן את החבר שלי, חברי, שאנחנו הולכים ביחד עם עוד כמה חברים כל בוקר להליכות בוקר, והוא בא והיה לו דחוף מאוד להגיד לכולם, ללכת עם מסכות. אמרת לו, תשמח, קוראו חיים, חיים תקשיב. הרופאים אמרו שזה לא בטוח, שזה עושה בלגן, עוד לא הוכיחו שהמסכות נכונות. בוא לא נגיד, לא, אני אומר לך, זה חשוב, בוא נעשה לעם ישראל טובה, שיקשיבו לי, אני רוצה, תעזור לי, אני לא, רק שילכו עם מסכות, זה יעזור לעם ישראל. אמרתי, מה יכול להיות? באמת, סך הכל זה נראה הגיוני. ובאנו פעם 18 למרץ, ואמרו לי, תשמע, יש רופאים שאוסרים ללכת עם מסכות, לא כדאי. אתה נכנס לאזור אפלולי, אתה עושה משהו שהוא גם לא נכון, אמרתי, אני מאמין שיש בדברים האלה של התחושה והשליחות של חיים פרג, דברים נכונים, וכך עשינו. דיברנו שחייבים ללכת עם מסכות, עם כפפות, שכמובן גם המלצנו על מה לשתות ומה לעשות, ופתאום, שבועיים אחרי זה, ההמלצה הזאת, החלוציות הזאת, הפכה ממש לחוק, שמי שלא הולך עם מסכה היום, קבל קנס של 200 שקל. וזה לא קרה מזמן, זה קרה הכל בשבועיים, והחלוץ הראשון, ואני חייב להעיד, לפחות האיש הראשון שאני פגשתי, שאמר את זה עוד וצחקו עליו, זה חיים פרג, מה שלומך? תודה רבה. אני אומר לך את זה מכל הלב, רציתי להגיד לך, תשמע, אתה רוצה לדבר על התדלינים שלך, על הדברים שלך בכיף, מה אתה נכנס למסכה? אמרת, לא, זה בדמי. נכון. וכך היה. זה היה כבר חודש וחצי לפני שבאתי לכאן. נכון, אני גם, לי אמרת את זה עוד חודש, עוד היינו בכלל בהליכות בוקר עם עוד כמה חברים. ואני היום, אני אומר לך, זה היה כמו, היית כמו נביא, נביא של אמת. תודה. והיום אתה גם, אחרי שכבר אוכל, הלך לך טוב, אתה רוצה להמשיך עם הנבואה, מה תגיד לי, תן לי, יש בי בדמי דברים שאני חייב להגיד לעם ישראל, בגלל שאנחנו מכירים, בגלל שאני ראיתי גם שזה עובד, ואני רואה שאתה לא מדבר סתם באוויר, אני אוהב לחבק אותך, אני רוצה לשמוע מה יש לך להגיד היום, היום אנחנו נמצאים ב-22 לאפריל. אוקיי. קודם כל,
בדקתי עם חולה קורונה, אם צריכים לטפל בו בשיניים, אז מה הציוד שצריך. אז אשתי במקרה מתעסקת לזה, אז אמרה לי, תראה, אנחנו שמים את הדבר הזה. כן. אוקיי? זה מסכה. כן. וכפפות, זה כל הציוד. כן, אבל זה יש לי בבית וגם כפפות, אבל את זה אין לי. אבל יש להשיג את זה 8 שקלים או 10 שקלים, זה שטויות. איפה אנחנו קונים את זה? אני אדאג לך. בסדר, אל תדאג. אני יכול לדאוג לכולם. היית דואג לי כל הזמן. אז קודם כל, זה הציוד שהם באים לחולי קורונה. עכשיו באו ונטרלו אותנו מכל העולם, מהנכדים, מהילדים. הם יכולים לטפל בחולי קורונה ודאי עם הציוד הזה. אני לא יכול לבוא לנכדים שלי עם הציוד הזה. אני שם את הדברים האלה, ויש את זה בנמצא, ואני יכול לבוא אליהם. אבל אתה יודע, עזוב את זה בצד. אני רוצה עכשיו להביא רעיון חדש בקשר לאיך למכור, איך בכלל לא להידבק. אוקיי? עד גיל 40-50 אין בעיה, נכון? אבל מגיל 60 נגיד, שבן אדם יוצא מהבית... הוא קצת בפחד, הוא חי בפחד. כן, אבל הוא יוצא מהבית, הוא נכנס למכונית שלו, הוא נוסע עד לחנות שהוא, נגיד הוא בכיכר המדינה, הוא רואה חנות, אני מציע לכולם לשים טלפון שרואים אותו מרחוק. בקדמת החנות. כן, בקדמת החנות. חנות משקפיים, חנות פרחים, אתה רואה, אתה עוצר את האוטו, שיאפשרו לאותם אנשים שלא יוצאים מהאוטו, פשוט נעשה דרייב-אין את כל המדינה. נהפוך את המדינה לדרייב-אין. דרייב-אין. אתה נוסע בכיכר המדינה, אתה נוסע בסוקול או ברמת השרון או בכל מקום אחר, אתה רואה איזו חנות שאתה רוצה לקנות משהו, אתה אומר, אתה מתקשר אליה מהאוטו, אתה אומר לו, תשמע, אני חונה בחוץ, אני מבקש, תביא לי זר פרחים יפה, תביא לי, אני יודע מה, נייר טואלט, תביא לי כל מה שאתה צריך. מתוך האוטו. אוקיי, כן, ועכשיו הוא חייב, בגלל שאין לו יותר משתי אנשים בחנות, הוא חייב לטפל בך לפני כל האנשים שנמצאים אצלו, רושם את ההזמנה. מביא. אתה אומר לו, אני נמצא עם וולסווגן חיפושית... מחוץ לחנות, מכונית לבנה, או מאחורה, או מקדימה, אני לא מולך ממש, כי אין לי מקום להחנות. אבל מה? גם יאפשרו את דאבל פארקינג. קודם כל. שנית, גם כל החנה של הנכים, היום הנכים לא באים לשום מקום וכולם ריקים. תחנות אוטובוס. אתה עשית את זה בחנות אני שלך. אני עשיתי את זה בחנות שלי. בפרק, נכון, תבני פרק. בוא נראה רגע שנייה מה חיים עשה, כי הוא בוחר תבנינים, תבני פרק. הוא כמובן עשה את זה בחנות שלו, שימו לב. זה התמונה, פרק, תשימו לב שמה קורה. הנה, תתקשר והזנה תגיע עד למכונית. הנה מספר, אדם מגיע לחנות, הוא לא יוצא מהמכונית, מתוך המכונית הוא מרים טלפון למספר, הוא אומר איזה תבלין הוא רוצה, השליח שם תבלין בתוך השקית, מביא לו את זה עד לאוטו, הוא לא רואה אותו, לא נוגע בו, שם לו את זה בבגאז' מאחורה, אין שום מגע, הוא לוקח את הכרטיס אשראי, מהקונה, ולא קרה פה שום מפגש, האדם נשאר באוטו, ולא יצא מן האוטו. נגיד, והבן אדם לא רוצה לתת כרטיס אשראי, אין בעיה, שישאיר 200 שקל בבגש, בתוך צלחת, תגיד לשליח, יש לך 200 שקל שם, תביא לי עודף מ-200 שקל. יפה. הוא שם לך את הזר פרחים, לוקח את העודף והולך. נכון, מי שלא רוצה כרטיס אשראי, אומר, שמע, אדוני, כמה זה עולה? יגיד לו, 158, יפה. בבגש, הנחתי לך 200 שקל, קח את זה בבקשה, תחזיר לי עוד, והכל מרחוק דרך הטלפון, והוא בא חזרה למכונית, וחוזר למכונית, דרך הפגש, לא נפגשים, לא מתנשקים, לא מדברים פנים מול פנים, הכל זה ממש, החלונות סגורים, זה הכל בפגש, מאחורה, והאדם מדבר בטלפון, אין שום מגע ידם, וכל אדם, גם בגיל המבוגע, אתה גם כבר לא בן 40, נכון? קצת יותר מ-60. ואתה עושה את הכל דרך האוטו, חי דרך האוטו, מתקשר, באים, מביאים, שמים לך, אתה הולך, לא פוגש בן אדם. אוקיי, עכשיו זה אחד. שניים, יש לנו נכדים. מה אני צריך לחכות שהם יגיעו? יורד למכונית, נוסע אליהם, מתקשר, אומר, חבר'ה, בואו אליי החוצה. נכד מפה, מסתכל עליהם, מה הבעיה? דרך החלון של המכונית. דרך החלון של המכונית. אתה רוצה, אם אתה אין לך מה לדאוג, אני לא יודע מה. כאילו, המכונית כמיגון. שים את הציוד הזה ודבר איתם, מה קרה? אז אם אתה, גם בתוך המכונית, עשה גם את המיגון, ליתר ביטחון, יש לך גם מיגון מסכה, גם כפפות, גם את הדבר הזה של רופא השיניים. מה שכל מנתח עושה? בבית חולים עושה, אני עושה כמו, חוץ מאשר שקיות ניילון ברגליים. עזוב. כמו מנתח אתה הולך, ואז אתה יכול מרחוק גם לראות אותם ולהריח אותם, לדבר איתם, לא דרך הזום. נכון. עכשיו, אני יכול גם לצאת סתם לראות שקיעה. מה הבעיה? למה לשים אותי בבית ותחכה עד שיבוא לבקר אותך ואסור לך ואסור לך? חבר'ה, מותר הכל. אז מה אתה עושה? לוקח את האוטו, נוסע לים? לוקח את האוטו, הולך לים, לא יוצא מהמכונית, מה הבעיה? נשאר בתוך המכונית, מסתכל על הים דרך המכונית. אין שום בעיה לצאת מהמכונית. אין שום בעיה להיפגש עם חבר, מכונית עם מכונית, מה הבעיה?
מה הבעיה? כן, נכון. מה הבעיה לבקר את כל הנכדים וללכת לטייל ואני לא יודע מה, מה הבעיה? פשוט לאפשר, חניה דאבל פארקינג, לאפשר בחניית נכים, לאפשר במקומות אוטובוס, ואם יש בעיה, אתה אומר, הבן אדם אומר לך, תשמע, יש לי הזמנות לפניך, לך תבוא עוד רבע שעה, אתה הולך, מוצא לך חניה, חוזר חזרה אחרי רבע שעה, אומר לו, אני בחוץ, נגמר, עשית את הקניות שלך, מה הבעיה? אתה לא צריך לבקש מאף אחד, אתה לא צריך טובות מאף אחד. ואנשים נוהגים בכל גיל, אתה יודע, יש לי נהג במפעל שהוא כבר בן 80, והוא נוהג, מקצועי. אין בעיה. יש לנו חבר בן 80 שנוסע בכל כן, אין שום בעיה. אני רוצה לומר לך דבר אחד, אתה כל הזמן תסביר לי, הדחף הזה שלך כל הזמן להוציא ולעזור. אתה יכול להגיד, שמה עודד, אני חי. יש לי דחדים, אני עובד, אני לא קרה לי כלום, העסק ממשיך לפעול, אני רוצה שיעזבו אותי בשקט. ואתה כל היום מתקשר ואומר, שמע, עליתי על רעיון, אני רוצה שעם ישראל לא יסבול, שלא מסכה, שלא רעיון, שיראה את הנכדים, שיצא מהאוטו, שיקנה, שיצא, שאפשר לפתור את זה בתוך הקורונה, לא צריך לחכות כשהקורונה תעבור, כי היא תיקח עוד, היא תיקח קצת זמן עד שזה יעבור לגמרי. ואתה, למה זה חשוב לך? קודם כל, לא יודע, זה כל החיים ככה, תמיד כשיש בעיה בעם ישראל, כואב לי, כשטוב לעם ישראל, אני שמח. אז כל בעיה, אני רואה את הדברים, אני אומר, למה? בוא נעשה ככה. זה משהו שבוער בך. יותר חזק ממני. אתה כל יום, יש לך רעיון לעזור. יותר חזק ממני. עכשיו, אני יודע, הדבר הזה יכול להביא מיליון עסקות ביום. רק שישימו את השלט הזה. ואנשים יסתובבו עם מכוניות, אף אחד לא יכול להגיד לך. כאילו, אדם במקום לעשות קניות, כאילו, בתוך, לעשות שופינג, הוא נסע עם האוטו, עוצר למכון, הוא אומר, איפה בגדים, אני עוצר, הנה הטלפון, כשר, יביאו לי. וגם אתה הולך למקומות שאתה מכיר. אתה רוצה חומוס, אתה רוצה חומוס בצלחת. למה שהוא יביא לך הביתה? למה שיחייב אותך 25 שקל? לך לחומוס, תגיד לו, אני בחוץ, תביא לי. כאילו שופינג דרך מכונית. דרייבין כל המדינה. כל המדינה דרייבין באוטו, אבל עדיין עם מסכה וכל הדברים האלה. אתה לא חייב, אם אתה לא יוצא מהאוטו, אתה לא חייב, אם אתה לא פותח את החלון, אין בעיה. נכון. יצאת מהאוטו, לא, לזה התכוונתי ש... הנכדים. הם אומרים שזה הנכדים, אם אני אפגש, כשאני נפגש איתם, אבל את הדברים האלה זה הציוד שמנתחים חולי קורונה. אז מה הבעיה לתת לעם ישראל להתמגן? קודם כל, לדאוג שישימו מסכות, כי עכשיו באתי עד לכאן, היו הרבה אנשים פה בחוץ בלי מסכות, נחרדתי כזה, איך אתה מרשה לעצמך דבר כזה? אז כולם עם מסכות, אמרנו מקודם שהמסכה עוצרת את הקורונה, והיא לא נכנסת לצד השני. אמרת את זה, וקצת נבהלתי שאמרת את זה, אמרתי, יהרגו אותנו פה. ועכשיו, וכל מה שאמרת, קרה. ועוד משהו, כל הפחד היה, אם אני אגע בעין, קודם כל אני לא מאמין שזה עובר דרך העין, כי איך זה יגיע לריאות. אבל עזוב, תן להם. אז יש את הדבר הזה, זה לא יגיע לעין. יש פה הגנה על העין, הקורונה לא נכנסת מלמטה ונכנסת לעין, הקורונה היא הולכת ככה וככה. אין לה חיות, זה דבר מת, כשהוא באוויר, אין לו שום עניין להיכנס לגוף. רק אם בן אדם נושם אותו, אז זה נכנס. אז חיים, בואו תיקח הוצאת קדימה, ותן לנו איזה משהו, איזה מזון, שגם ישמיד או יכין אותנו, שגם לא נתפוס קורונה, ואם נחלה בקורונה, שנוכל להילחם ולנצח את הקורונה. זה המשקה שעכשיו אנחנו, בעזרת השם, מנסים אותו על כמה אנשים חברים, וכמה אנשים שניסו את זה קודם כל. הקורקומיה המפורסמת. יש לי תודות מפה, לא הרבה, אבל יש לי תודות שזה עוזר. אנחנו בעזרת השם עובדים על זה. וזה בעצם אתה עובד בתבלינים, ולמדת את סודות הקורקום, בגלל שאתה שהקורקום הוא אנטי-דלקטיב ומיוחד, הכנת אתה ועם חוכמים, משקה שנקרא קורקומיה. כן, והקורונה זה סוג של דלקת. זה פוגע בריאות, סוג של דלקת. כל מה שאנחנו עובדים זה הפצעים ברגליים, אנחנו פיברומיאלגיה, כל מיני דלקות. נותנים את זה, אחרי כמה זמן זה מסתדר. אז רוצים עכשיו לנסות את זה, ואני מקווה שיהיו תוצאות טובות. תוך שבוע, שבועיים. אנחנו כמובן אומרים כפה את דעתנו, אני לא רופא וחיים לא רופא. אנחנו אומרים רק את האהבה שלנו, זה קורקום, אנחנו יודעים את הסודות של הקורקום, את המעלות שלו, אבל כמובן... אנחנו נהנים מזה, אבל זה עניין אישי, אנחנו לא עושים פה שום דבר שהוא כמובן לא דרך, אין פה איזה תו תקן של רפואה, זה בעניין האישי, הפרטי, זה מה שחיים אומר כאיש פרטי, כדעתו הפרטית, כן. וגם אני יכול להצטרף אליה, כי גם יש לי קורקומיה בבית, כי הוא נתן לי אחד או שניים, ובאמת, לנו זה נעים, אני מדבר רק על עצמנו, דעתנו האישית, כשזה יהיה פעם עכשיו, כמו אקמול, עוד, אז נודיע על זה באופן עוד, רשמי. עוד משהו שמאוד חשוב להגיד אותו, הרי אמרנו פה בקשר ל-60 פלוס, אבל בוא נדבר משהו אחר. אם ה-60 פלוס יכולים לצאת במכוניות, אין בעיה שישבו בבית, יצאו, זה יסתדר. אבל המשק,
הולך להיות פה קטסטרופה, שאני אמרתי את זה ביום הראשון ששמעתי, אמרתי לכם, זה ייקח 30 שנה לחזור למה שהיה, מה שהיינו ערב הקורונה. כן. ואני לא יודע כמה שנים עד שנחזור, אתה יודע, זה כמו נחום תקום, ניפול עד שנעמוד, זה 4-5 שנים. חבר'ה, אני נחשב כמת. זה כתוב, אני נחשב כמת כתוב בתורה. אז אם אתם דואגים למבוגרים שלא ימותו מהקורונה, קורונה, אז חבר'ה, אתם הולכים להרוג אלפים של אלפים של אלפים של אנשים, להרוג אותם, כי אני נחשב כמת, יהיו פה מלא עניים. אני אומר לכם מניסיון שפעם ייצרתי סמלות לחורף, לא הגיע חורף, לא מכרתי אותם, לא התאוששתי. אתה לא יכול להכין סחורה לפסח, מגיע פסח ואתה לא מוכר את הדברים, איך אני אתאושש מזה? מה אני אשים במלאים שלא מכרתי? איך אני אקנה סחורה חדשה אם לא מכרתי את הישנה? טוב, זה זעקה שאתה זועק יחד עם הרבה מאוד אנשים. חבר'ה. זה לא זעקה ראשונה. תתנו לחבר'ה עד גיל 40, 50, תחליטו איזה גיל שייצאו, ואוי ואבוי לזה שייצא בלי מסכה, אוי ואבוי לזה שייצא בלי כפפות, והחבר'ה המבוגרים שייצאו עם מכונית, אני יודע מה, אפשר לפתור כל בעיה, תתקין אותי, אני אגיד. תקשרו לחיים, אתן לכם הרבה טריקים. אין בעיה שאי אפשר לפתור, חבר'ה, עזבו, אל תגזימו, ילד עם חולה קורונה נפגש עם 171 אנשים, אחד לא נדבק. תפסיקו להגזים. אז אני לא מאמין שממעבר בין שני אנשים נדבקים. אתה רוצה שהשוק יצא החוצה, שהשוק בתנאים הסטרילים הנכונים, לתת לחבר'ה הצעירים כבר להתחיל לצאת החוצה, להתחיל לעבוד, כי אחרת האסון הוא כזה גדול, הוא כזה ענק, חבר'ה, ליפול, להישאר בלי כסף, זה אין עונש יותר גדול מזה. ומי הולך ליפול? כל הגדולים, כל האנשים שיש להם כסף, יש להם סחורה במיליארדים. לא מכרו אותה. אמרו לו, זה מפוקס, אתה עשיר, חבר'ה. אין עשיר שהוא מוגן. כן. אין עשיר. חיים, אני בעצמי אומר, בוא נצא, בוא נתחיל, אנחנו אוהבים לעבוד גם, רוצים לעבוד. ואפשר, ולצאת לא עוד שבוע, לא עוד יומיים, לא עוד שבוע, עצמו אותם משתויות. בוא נהרגו, מתו שלושה אנשים היום, אתמול. למה אתם מחכים? שיחיו? שלוש, מה זה שלוש? שלושה אנשים. אני אשמח שכולם יצאו חיים, אבל אנחנו זועקים יחד איתך את הבקשה שהחבר'ה צריכים יחרים מיד אחרי יום עצמאות, אפילו לפני. כמו שהוא עם הפלאפל אמר, אני אשרוף את עצמי, חבר'ה, אני מאמין לו. יש בושה שאי אפשר לעמוד בה. אז יהיו כמה חולים, נטפל בהם. יש לנו אלפי מכונות ונייצר עוד אלפי מכונות. זה לא דבר שכולם מתים, 5% מתים, מקסימום, וזה גם מעל גיל 80. תירגעו, תירגעו. טוב, זו דעתך, והיא נאמרה, והיא יצאה החוצה, ואנחנו מכבדים אותה, ואת תשאר פה, אני רוצה לך עכשיו משפחה מוזיקלית, ישיבה מוזיקלית, זו ישיבה מוזיקלית, שמעת, יש לך, אתה מכיר ישיבות, אבל זו ישיבה מוזיקלית, שקראת כינור דוד, הם פה בזום איתי, אני רוצה להכיר אותם, שלום לכם, יקיריי, מה שלומכם? אביעד, רכז המגמה, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. ספר פה לחיים ולי, מה זה? עמוס, אתה תלמיד, נכון עמוס? גם מספר לי תכף אתה, מה זה ישיבה מוזיקלית, מה זה אומר? ישיבה מוזיקלית זה ישיבה שבעצם כל התלמידים בישיבה לומדים מוזיקה, לומדים לנגן, זאת אומרת שיעורים פרטיים בישיבה עצמה, מעין קונסרבטוריון כזה שקורה בעצם בתוך הישיבה, על באתרת, על ההרים של של יהודה ושומרון, מגיעים מיטב המורים, כ-20 מורים לנגינה מכל רחבי הארץ, מגיעים ללמד, וחוץ מזה, זה גם מגמת מוזיקה, שהם לומדים שיעורים תיאורטיים במוזיקה, ופיתוח שמיעה, וקצב, וכן הלאה. משלבים את לימוד התורה עם מוזיקה, זה אפשר לומר את זה ככה? נכון, נכון, בהחלט. במקביל, זאת אומרת, זה כמו כל ישיבה תיכונית שבה לומדים מוזיקה ולימודים, סליחה, לומדים תורה ולימודים תיכוניים, כרגיל, עם בגרויות והכל, במקביל לזה בעצם מתקיים לימודי המוזיקה ביחד עם זה. יפה מאוד. עמוס, מה עכשיו? איך קורה? תספר לי עליי היום-יום, אני לא רואה, לא בטוח שיש ישיבות עכשיו שאתם מתכנסים ביחד. זה כאילו יש מטלות שולחים לנו לעשות, וכל זמן שאנחנו לא עושים את המטלות, אז מנגנים. זה כיף שנגן לבד. אבל כל אחד עם עצמו, בביתו, לא בתוך הישיבה. כן, זה יותר אימוני, זה לא של
זה לא עכשיו נגינה חופשית כזאת. אבל עשיתם משהו נפלא, כל אחד היה בבית, ניגן את החלק שלו, והכנתם קליפ לימים האלה, חיברתם כל אחד עם הערוץ שלו בנגינה שלו, וקיבלנו איזה משהו, משהו שלם. מה הייתה המטרה של הקליפ הזה? את יכול להסביר לי? אני שואל את אביעד, לא יודע. אביעד, מה המטרה של הקליפ הזה? כשתכף נצפה פה, נצפה בו? כן. אז הרעיון היה בעצם לאסוף את החומרים מהתלמידים שבכל מקרה מתאמנים בבית ועובדים על כל מיני חומרים כל אחד, על מה שהמורה שלו נותן לו, והרעיון היה בעצם לייצר איזשהו סרטון כזה שמציג את איך התלמידים בימים האלה של הסגר בגלל הקורונה, איך הם מתמודדים עם המצב, איך הם בעצם כל אחד מתאמן בבית שלו, למרות שכאילו המסגרת כבר במובן מסוים התפוררה, זאת אומרת שאנחנו לא נמצאים בתוך המסגרת והכל, וכל אחד בבית, אבל בעצם המסגרת לא התפוררה, כי הם באמת עושים את זה גם מתוך אהבה גדולה למוזיקה, ומתוך רצון להתקדם ולהתפתח. טוב, אז אני רוצה שעכשיו ניפרד ונראה ביחד את הקליפ שהכנתם לנו, אגיד לכם תודה רבה שהייתם איתנו, ותצפו גם אתם שוב בקליפ שלכם, מקסים, ראיתי כבר קצת, בוא נראה אותו לכולם, בבקשה. שלומכם, ראינו אתכם, הישיבה המוזיקלית, תודה רבה לכם. לא יכול לראות את כל הקליפ, כי אני צריך כבר לסיים, אבל אנחנו למדנו מכם המון, לקחנו את העצות ונמשיך עוד לפגוש אתכם בהמשך. חיים, לפני שאנחנו מסיימים, מילה אחרונה, מה התפילה, מה שורת, קורקומיה כבר דיברנו, דיברנו על המסכות, דיברנו על הדברים, על הכפפות, ודיברנו על זה שהדרייבין, אוטו, נוסעים, רואים וגולים, קיבלנו את זה. זעקת העובדים. אוקיי. מילה אחרונה. עכשיו, בקשר לעובדים, איך אנחנו מחזירים את המשק שיתחיל לעבוד. אז בקניון, אם מחר פותחים, אתה חושב שכבר כולם מסודרים, יש להם כבר סחורה לקיץ, הם לא מכרו את החורף, איפה ישימו את כל המלאים? למי יש כסף לקנות היום? מי היום ילך לקנות אופנה כשהוא עם מסכה בפנים, בחיית רבה? אז מה אתה מציע? קודם כל, אל תפחדו מזה, תוציאו, תפתחו את השוק, תדאגו שיהיו מסכות וכל ההגנות מסביב, והריחוק הזה של 2 מטר בין אחד לשני, זה יעבוד. ולפתוח את הקניונים. לפתוח את הקניונים, וגם עוד משהו, זה האסון הכי גדול בעולם. המיסים שאנחנו משלמים, אנחנו משלמים קרוב ל-65 שקל מכל 100 שקל שאנחנו מקבלים. לנו נשאר בסביבות 30-35, ויש עוד, אתה יודע, האסון הכי גדול זה של המדינה. אתה יודע כמה, כל הרווח של כל המדינה, 70% למדינה, 65% למדינה, איך היא תוכל לתפקד בלי זה? חודש? זה פשוט אסון, אסון, אי אפשר להסביר את זה.
זה לא אנחנו רוצים להתעשר. אני יודע שאתה לא לבד בזה, ואני יודע שגם עוד חבר יעקב אלפרין, כולם מדברים. זה לא מעניין אותי, אני בסדר, אני לא מתזונן. אני יש שלושה חנויות שסגרו לי, שתיים במחניהודה ואחד בקרמל. ברוך השם, אני לא, עזוב, לא מדבר עליי. מדבר על החבר'ה, אתה יודע, כמו אום בפלאפל, הלו. לא רוצה לחיות עם, שיש לי אנשים כאלה לידי, פחד. אני זועק את הזעקה ומצטרף אליה ומחבק אותך ואומר, צריך מהר להמציא את החיסון ולדעי אתה, מים בקרוב, תביא את התקופה האמיתית פה ונוכל לתת את זה לכולם ולא יהיה יותר קורונה וכולם יצאו במצולות וחגיגות החוצה. בעזרת השם, התשובה, אני לא מדבר סתם. שיהיה חג שמח וחג עצמאות שמח, אני אוהב אותך, מזל טוב, ותהייתי ביתנו מיד קצת פרסמות, כי זה חשוב גם להרוויח כסף גם בפרסמות, תחזרו לנו מיד אחרי זה, יש לנו עוד הרבה הפתעות להראות לכם, יהיו עמנו, אל תלכו לשום מקום. אתם לא חזרתם, אתם פה איתי כל הזמן, ויש לי הכבוד והשמחה לדבר עם לירן, או לירון, יותר נכון, לירון רחל אמנו, מה שלומך לירון? אני לא שומע אותך, אבל אתה נראה לי מאוד יפה, אתה חטוב, אתה... אני בחור, עכשיו... כן. ועכשיו אתה שומע אותי? גם רואה וגם נהנה וגם שומע, והכל ביחד. לירון... אז שלום לעודד מנשה. שלום, שלום עודד, שלום לירון, אתה, אבל מה שמצריך זה לא לירון, הרחל אמנו, איזה משפחה זאת רחל אמנו? נו, מה אתה אומר על זה? ככה אתה חי עם המשפחה, שם משפחה זה כל החיים, רחל אמנו? כל החיים, אני חי ואוהב את המשפחה הזאת. אני בטוח שבצבא קראו לך רחל, לא? יש שקראו לי רחל, הרוב רחל אמנו, או לירון, אבל רחל אמנו תופס חזק. מאוד, מאיפה זה, איך זה הגיע, איך זכית לזה? טוב, אז אבא שלי נולד בעיראק. Okay. וזה הולך די אחורה, אנחנו לא יודעים עד כמה אחורה זה הולך, אבל המשפחה של הסבא שלי פשוט נקראה משפחת רחל אמנו, ככל הנראה בגלל שהם היו אחראים על איזושהי קרן שמאגדת כספים למען, אמרו בזמנו שזה לאיזושהי ישיבה כנראה בקבר רחל, ואולי איכשהו, זה השם שנתפס, ככל הנראה. ככל הנראה בכלל. יש הסתייגויות, יש הסתייגויות. תקשיב, יש לך איזה דמות מצחיקה שקוראו לה מזוזן, אני צודק? צודק לחלוטין, יש דמות שנקראת המזוזן. כן. ואיזושהי דמות שלמעשה הולכת איתי די אחורה. כן. יש, אני גדלתי במגדל העמק. כן. גר כבר... כמו רוב הסטנדאפיסטים, כמו הרבה סטנדאפיסטים. כן, איכשהו זה קרה שהרבה חבר'ה במגדל העמק. ויש המון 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 דמויות כאלה במגדל העמק, או בכלל בפריפריה ובישראל, אנשים טובי לב שרוצים לעזור ולעשות טוב, הם לא בדיוק, לא בדיוק איתנו, אומרת, הם לא פשוט רוצים לעשות טוב, הם לא חושבים כלכלית, הם פשוט רוצים לעשות טוב לעולם. הדמות נולדה כי באמת יש במגדל העמק המון חבר'ה כאלה, ובכלל בישראל, וגלגלתי אותה לכדי סרטון שעשיתי ביחד עם תומר אסולין, שגם היה במאי של העניין הזה, ומאור גולדשטיין, שהוא פרטנר שלי כבר המון שנים לתחום של הקומדיה, ויצא סרטון חמוד לאללה. יפה, אז אפשר, אתה חושב שאני אראה אותו קצת, שאני אראה למה מדובר ונחזור לדבר אחרי הסרטון? בטח. אז בואו נראה מה זה המזוזן, ונכיר אותה, ואז נחזור לדבר איתך עליה. יאללה, קדימה, בואו נראה את המזוזן של לירון רחל אמנו. תראה איך נסגרה המזוזה, אה? ראית? ראיתם? אבל על הזמן, אין, לא תראה דבר כזה בחוץ, רק אצלי. הרבה שנים של ניסיון. איך זה? עבודת יד. בחוץ עובדי אלילים. פה זה היד עובדת. אתה רוצה לנשק? רוצים לנשק? תשקו אחר כך. הוא לא, הוא לא ראה שמחה. שאלתם אותי על המדליה הזאת, אז אני אספר לך, אני יקיר העיר רחובות, גם עשיתי שם את כל המזוזות לראש העיר ולסגן ראש העיר ולסגנית ראש העיר ובת ראש העיר, למנכ״ל העירייה, לסמנכ״ל העירייה, לאשתו של סמנכ״ל העירייה, לוחות שם שאני עשיתי להם, אבל שמתי עליהם מזוזות. עוד הייתי מגיע
בזמנו לבתים של אנשים, הייתי מתדפק על דלתות, והיו אומרים לי, תסתלק מפה. הלו? כן, אלן, מה נשמע? בסדר, ברוך השם. לא, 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 אני לא מעוניין לשלם שכר דירה. תודה רבה, תודה רבה. ראיתי משקוף נטול מזוזה. אמרתי, ניכנס, נציל יהודים משרפה בגיהנום. לא, לא, אל תדבר איתי על כסף. זה מביך אותי. שלם לי אחר כך. צריך למדוד את הבית, צריך לראות שכל אמת מידה תואמת למשקוף. חשוב כושר לצעוד בבית, להרגיש אם הבית הוא לא נגדך. לפעמים הבית אתה נכנס והוא נותן לך כתף. אבל לפעמים הוא נותן לך גב. צריך לבדוק שהמשקוף ישר, בזווית הנכונה. אני זוכר כשסבא שלי עוד היה מלמד אותי על המשקופים, היה תולה אותי על משקוף. אחרי צהריים הייתי מתייבש טוב טוב, היה מוציא אותי מהמשקוף. אי אפשר שבן אדם ילמד איך משקוף מתנהג אם הוא לא תלוי עליו 4-5 ימים ברצף לפחות, רק שיריח אותו, שירגיש אותו. מי שלא ראה, מי שלא ראה, מי שלא ראה, שמחת בית השואבה, מי שלא ראה. תחזיק לי את הרגע. לא, למה מחזקת? מי שלא ראה, מי שלא ראה, הוא לא, הוא לא ראה. ברוך הוא ברוך שמו. שעה טובה. תשמע, בסופו של דבר, כל בני האדם יהודים. חוץ מהמוסלמים והנוצרים והבודהיסטים והסיקים והבורמזים, הקוזאקים, הערלים, הפרעונים, כנענים, אינדים, קראים, שומרונים, אלה, אני לא יודע מה קורה איתם. טוב, אני הולך להרביץ איזה שתי בריכות. נגמר? נגמר, חבר'ה. זן, תודה רבה ללירון רחל אימנו. אוי, מקסים. גם השם, גם כל ביחד, זה נפלא. תכף, אולי נדבר איתו גם בהמשך החיים שלנו כאן בתוכנית, אבל בינתיים אני חייב לדבר עם איזה מיזם נהדר שנקרא משחקים ילדים או הפתעות של סבא אברהם. אני צודק, נכון? דקלה? אמרתי נכון? את כל מה שאמרתי? נכון, אנחנו לא רואים אותך. אין לכם מה לראות אותי, אני צריך לראות אתכם. אתם חשובים. אותי רואים מספיק. אז אם אתה רואה אותנו, אז מצוין. אז ספרי לי קודם, אפשר לדבר עם שחר וצופיה וכרמל, ספרו לי אתם מה זה ההפתעות של סבא אברהם. ההפתעות? יש לנו בעצם מיזם שהקמנו לפני שנתיים. כן. משהו, מיזם שנקרא ארון ההפתעות של סבא אברהם. הוא הוקם בהתחלה לרפואת סבא שלם, סבא שלי, סבא רבא של הילדים, שהמטרה שלו, תכף הילדים קצת יספרו, זה יותר שלהם, מטרה שלו בעצם, אנחנו אוספים מתנות, אספנו כל השנתיים האלה, מתנות ויצירות וכל מיני הפתעות לילדים ממשפחות נזקקות, בשיתוף עם עמותת תל חיים, והמתנות שאנחנו עושים, מתנות חדשות, וגם בעלי עסק שתורמים לנו וכולי, אנחנו נותנים בעצם למשפחות האלה. ככה שבתקופה הזאת שיש את הקורונה, אהרון נכנס לפול טיים ג'וב, והיא ממש מתרוקן ומתמלא מחדש, כי בעצם יש הרבה משפחות שזה ממש עוזר להם. אנחנו נותנים למשפחות, משפחות שגם מקבלות סלי מזון, ביחד עם זה את המשחקים שאנחנו אוספים. יפה.
שחר, שחר. איפה שחר? שחר, אתה יודע. מה שלוחה, שחר? מי מכניס, תגיד לי, לארון את המתנות? כל הילדים. כל מיני אנשים בבית. כל מיני אנשים בבית. ולא יודעת, זה מרגש כאילו להכניס את זה גם לארון, וגם העמותה עצמה עושה את זה. ואנשים תורמים, ולפעמים גם מביאים כאילו לנו, ואנחנו מעבירים את זה הלאה, ומביאים להם את זה. ומאיפה... אתה מתכוון איך... מה, כן. אתה מתכוון איך השגנו את המתנות? איך הילדים משיגים? איפה השגת מתנות? גם אני רוצה להשיג מתנות, גם אני אוהב מתנות. אני וחברות שלי לפני הקורונה, הכנו עוגיות, ו... מכרנו אותם בכסף, וכל הכסף קנינו צעצועים ומתנות לילדים, לארון ההפתעות. וואו, יפה מאוד. למשל, אנשים שלמשל יש להם יום הולדת ילדים, והם קיבלו את אותה מתנה פעמיים, והם לא רוצים אותה, אז הם מביאים אותה אלינו, וגם אנשים שיש להם מתנות והם לא כל כך אוהבים אותם, אז הם מביאים. ולמשל, אני הכנתי תכשיטים, עוד לפני כמה זמן היה לי מצווה, בשבת, ו... הכנתי תכשיטים והבאנו אותם, תקשיבו, לבת שלי אביגיל, יש לה יומולדת בט"ו באייר, והיא כבר דואגת שבגלל שכנראה הקורונה עדיין לא תעזב אותנו על ט"ו באייר, ולא יודעים איפה נבלה ומה נעשה, ולא יהיה יומולדת רגילה, ולא יבואו ילדים, ומה, איך נתכנס כולנו, היא כבר דואגת. אולי נכין לה איזה מתנה לאביגיל מנשה בט"ו באייר, ונסדר לה איזה פרס קטן, מה אתם אומרות? יאללה, אני אקמבן אותך. אקמבן אותי, נו, תנו לי, כי בכל זאת, אני מנחה פה וזה, יש לי קשרים, אני חושב, אתה יודע, אתה... סבבה. אני רוצה, אני מתגלת על ההיכרות שלי איתכם. לסבא אהרון יש הפתעות, אז הפתעות לכולם, וגם למשפחת בנשה. נכון. טוב, אני נורא אשמח, באמת. כן, מה? האמת היא ש... אני רוצה ככה לספר גם כשהחלטנו על הרעיון, בהתחלה זה היה בתקופה שסבא שלנו היה חולה, ורצינו באמת משהו גם להתחבר למשהו שהוא נתן לנו, ובאמת זה הגיע מהילדים, אז אולי זה שחר יכול לספר. כן, שחר, בבקשה. למה בחרנו דווקא את הנושא הזה, להתמקד בו את החסד הזה, אבל שהוא קשור באמת לעניין של מתנות, מתנות ימי הולדת, היום זה כבר מתנות כלליות, אבל... כן. שחר, אתה רוצה להגיד משהו על זה? בנושא הזה, שחר? כן. בבקשה, אני מקשיב. סבא נתן להם מתנות שוות להם. שוות זה חשוב. יפה, עכשיו זה באופן כללי, זה לא רק עם הילד, נכון? תנו לי סוג של מתנה, שנדע על מה לצפות, מה המתנה... אחת מהדוגמאות, דוגמה אחת של מתנה. כל מתנות. למשל. קופה. מה? מה זאת אומרת? משחקי קופסה, ערכות של יצירה. בובות. כל מה שהילדים רוצים, כאילו, אנחנו גם יודעים את זה, אנחנו לא... בגלל שאני כבר הרבה זמן לא ילד, אני לא יודע מה הילדים רוצים, בגלל זה שאלתי. כדורים, ערכות יצירה, משחקים רגילים, משחקי קופסה, דברים שהולכים היום, כאילו כל מיני בובות מגניבות שחותם, דברים כאלה. אוקיי, אז אביגיל אוהבת משחקי קופסה וכדורים ובובות. והיה גם כאילו, עשינו את זה בגלל שהיה את... זה היה מנהג אצל הסבא שלנו, שכולם היו יודעים שהולכים לסבא וסבתא, אז באים בסוף הביקור, הולכים יורד נמת במרגות, והולכים לארון ההפתעות, ומקבלים הפתעות. איזה כיף. אז בגלל זה קוראים לזה גם ארון ההפתעות. שאני אהיה סבא, גם אני אעשה את זה. בלי נדר ובעזרת השם. טוב, כל הכבוד לכם. אני מגיע בכם על הרעיון ועל המיזם, ואני מודה לכם ונפרד מכם לעת עתה. אנחנו יכולים לבקש דרכך שמי שיש לו, גם כמו שהילדים סיפרו, שמתנות מיותרות בבית, כפולות. תבקשי, את שומעים אותך בדיוק כמו שומעים אותי, תבקשי. מעולה. אז אפשר ליצור איתנו קשר, או תרומה כספית לתרום דרך האתר של, אתר מאובטח של טל חיים, עמותת טל חיים, או ליצור איתנו קשר. יש לכם, אני חושבת, את הפלייר גם. טוב, הנה זה נשמע, ושמעו ורשמו, ואני בטוח שיהיו גם טלפונים. מצוין. מודה לכם מאוד מעומק הלב, תודה רבה לכם, היה נפלא. ועכשיו אני רוצה להתראות, ביי ביי. ואני רוצה גם להיפרד מכם, צופים יקרים. שוב עוד תוכנית הגיעה לסיומה, אבל עד דאגה, מחר ב3 נהיה כאן שוב.
שידור חי, ערוץ 20, עוד הרבה הפתעות, דברים שלא האמנתם שתראו, יהיו כאן מחר בשלוש, כדאי לכם להיות איתנו, להתראות בינתיים, חג שמח.